אנחנו רוצים להודות בשם העמותה ובשם כל המשפחות שקיבלו את הקמחא דפסחא, ישר כוח לכל התורמים ולכל מי שעזר בזה. וצריך לדעת, על ידי מצוות החסד, על ידי הצדקה, נמשך שכינה על עם ישראל בכלליות ובפרטיות. יהיה רצון שבזכות המצווה הגדולה שכולכם עשיתם לעזור למשפחות נזקקות, תשרה הברכה בביתכם, ונזכה שהברכה הזאת תימשך על כל עם ישראל, ונזכה לגאולה ברחמים וחסדים. ספר לנו פה קצת על הפעילות בשטח. רבך שם עולה, תודה רבה לכל התורמים, לכל המסעים. אנחנו נשמור את הפעילים. זקו ברוך, אשריכם, אשריכם צדיקים. אנחנו נשמור את הפעילות.